בוקר טוב. כמה טוב להיות פה ב-5:55, לנסות להביא עוד שרשור של דיבור על חיים טובים בצל עשיית הטוב, בבוקר טוב. אז היום אני דרור יהושע עם דרור עמדי. אפשר להתבלבל, זה טוב, זה לוקח אותי כמה שנים אחורה, זה נחמד. אז דרור, איזה כיף שאתה פה, ורציתי באמת להתחיל בשאלה שלוקחת אותנו קצת למקום של תפילה שמחייבת, שורה מתוך תפילה שמחייבת. אם אתה יכול לתת לנו איזשהו כיוון של שורה מתפילה שאתה מתפלל, ואותה השורה עושה לך דרך בחיים. בוקר טוב דרורי, חודש טוב גם. לטובת צופנו אולי מה שמקל לנו לפעמים, אתה דרורי הגדול ואני דרור הקטן. אה, לגבי העניין של תפילה, אז אני חושב ללכת דווקא עם קטע מתוך תפילה שאנחנו אומרים בכל יום, בסוף התפילה, גם בבוקר, גם בערב, בעלינו לשבח. אז יש שם את השורה של לתקן העולם במלכות שדי, ואני חושב שזה משהו שטוב לצאת איתו גם בבית הכנסת, גם בכלל לתוך תודעה של החיים שלנו, במובן הכי יומיומי שלנו בירושלים, איך אנחנו מצליחים לתקן את מה שמסביב אלינו, אבל כן גם עם תפיסה של באמת ראייה של המרחב, של כל בני בשר שנמצאים כאן איתנו, ובטח נדבר על זה יותר בהרחבה בהקשר שלנו בקולנה, אבל אני חושב שכל אחד טוב לו להיות בתודעה של תיקון עולם. כן. פה הלכת לסוף התפילה, אני אלך לראשית התפילה, כי היא כל כך מדברת את הדברים שאתה אומר, בונה לפניך מלך לחי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. הדיבור על נפש כל חי, שחוזרת לו הנשמה, אז אכן זה מקום של להסתכל גם כן על הנשמה, למרות הימים הקשים והלא פשוטים שלנו, אצל נפש כל חי. וכבר הזכרת כמשיח לפי תומו את עמותת קולנה, אז אם תוכל באמת לתאר גם בכמה משפטים את העמותה, אבל בגדול, שזה גם דיבור כרונולוגי, אבל גם בגדול אולי לדבר על המניע שלך להחזיק גם בימים סוערים את מעשה העמותה. אוקיי, אז קולנה ירושלים זאת עמותה שהקמנו לפני 8 שנים. אנחנו זה חברים וחברות ערבים ויהודים ממזרח ומערב העיר, שבסיס ההיכרות בין כולנו כבר חוזרת יותר מעשור אחורה. מה שמעניין אותי בסיפור הזה, אני חושב גם את כל הצוות, זה קודם כל אהבה לירושלים, סקרנות ומחויבות לעיר הזאת במובן הכי רחב שלה, וחשיבה לטובת הכלל שלי. ושיש את התודעה הזאת ברמה הקיומית, אז גם בימים כאלה סוערים, אני חושב אין דרך חזרה. כמובן זה נהיה קשה יותר להחזיק את הסיפור הזה, אבל אנחנו מחויבים קודם כל אחד כלפי שני ברמה החברית, וכמובן ברמה של קהילות, ברמה של חשש לקראת כיוונים לא טובים שאנחנו לא רוצים שירושלים תגיע אליהם, ואנחנו מנסים כל הזמן לשמור על הקשרים, על המעגלים של הקהילה שלנו, ולצאת החוצה עם עשייה שמקרינה טוב גם במעגלים הרחבים יותר. אז דרור, אם אתה יכול ככה לתאר באופן יותר מפורט, מבני וכללי, על באמת העמותה החשובה הזו, שגם אני רוצה להגיד, אני חבר בעמותה האהובה הזו, כן, קולנה, ירושלים. חבר חשוב, גם לוועד המנהל וגם מחזיק בתואר הלא רשמי, אבל המחייב יותר של הרב של העמותה שלנו. בגדול כל מה שקשור ליחסים בין ערבים ליהודים בירושלים מעניין אותנו. יש לנו שתי מטרות מאוד גדולות שמאפשרות לנו המון תמרון. המטרה הראשונה זה קידום מפגש והיכרות בין ערבים ליהודים בעיר במגוון פלטפורמות. עשינו אירועים מאוד גדולים שלקחו בהם חלק אלפי אנשים, אלפי ירושלמים מכל חלקי העיר במהלך השנים, ובשנים האחרונות, בעיקר מאז תקופת הקורונה, גם אנחנו נכנסים יותר לסיפור של סיוע למשפחות במזרח העיר, הפעלה של מערך של מתנדבים, וגם עשייה התנדבותית משותפת, שזה דבר מאוד משמעותי, שגם מחזק אותנו כלפי הקהילות,
בשטח, וגם אני חושב נותן עוד איזשהו, כאילו מעלה קומה את העניין של המפגש והמחויבות לעיר, שיש פה גם את המעגל היותר, נקרא לזה מפגש כיפי ונינוח ונעים, שהוא עדיין מאוד נדיר ומאוד חשוב, וגם את ההבנה שבסוף כל אחד מגיע ממקום אחר בעיר הזאת, ואנחנו צריכים להישיר מבט ולדעת מאיזה מקומות קשים מגיעים בעיקר החבר'ה של מזרח העיר, שיש להם מציאות מאוד קשה ומאתגרת ולא מוכרת. כן. באמת ירושלים צריכה לקולות מסוג זה, קולות אחרים, קולות יפים, קולות שגם בהרבה בחינות יודעות טוב מאוד לעשות את החיבור האקטיביסטי, קרי, ה-doing לפני ה-being. צריך לפעמים להיות בעניין של מעשה. דרור, תודה רבה, אנחנו נמשיך ונשוחח, אבל תודה רבה באמת על הדברים. ננסה לפתוח קצת יותר כעת את השיחה, באמת על אותם דברים שכבר דיברנו בהם לפני כן. איך צומחת יוזמה כזאת? מאיפה היא מגיעה? אז שוב, ברמה הכי ראשונית ובסיסית, זה מגיע מתוך סקרנות ורצון פשוט להכיר צד כל כך גדול בעיר שלנו, כן? ועוד הייתי תלמיד שלך, והרגשתי שאני מכיר את העיר הזאת כמו את כף ידי, לא ידעתי איזה עולם עצום נמצא כל כך קרוב לבית, רק נשים את הרמה המספרית, לסבר את העולם, אנחנו מדברים על 40% מהתושבים בירושלים, בסדר גודל של 350 עד 400 אלף תושבים, כלומר, זאת מה שהופכת רק את מזרח העיר לעיר הערבית הכי גדולה בישראל by far, ומתוך הסקרנות נוצרים קשרים, ומתוך הקשרים התחילה להיבנות איזושהי תפיסה של אחריות ורצון להיכנס יותר לסוגיה הזאת, וכל הדברים מגיעים בסוף מצרכים שמהשטח, זה לא דברים ברמה תיאורטית, אלא הבנה של צרכים של אנשים וסיפורים שמצטרפים לאיזושהי מגמה שאנחנו מנסים להבין אותה, להתמודד איתה, אולי באמת כאילו נגיד כמה דברים יותר קונקרטיים כדי שנבין על מה אנחנו מדברים. אנחנו כבר כמה שנים טובות מפעילים מערך סיוע בסלי מזון למשפחות שאנחנו בקשר איתן. כל הסיפור בכלל של רווחה במזרח העיר הוא הרבה יותר סבוך, מסיבות שנובעות מהייחודיות של המעמד של תושבי מזרח העיר, שחלק מהתושבים לא יודעים, הסיפור של רווחה לא נגיש להם, חלק מאוד חוששים משיח עם הממסד, וגם יש הרבה מאוד תושבים שפשוט המעמד הרשמי, החוקי שלהם הוא לא מוסדר, מה שמייצר המון המון בעיות סבוכות. וכאן יש לנו את השותפים הטובים שלנו, כמו מחמוד, כאמל, יעד, אחמד ואחרים, שהם העיניים שלנו והם יודעים בצורה מאוד רגישה ומותאמת להגיע לאנשים הנכונים, ולמשפחות האלה אנחנו בעצם מעניקים סיוע שהוא מתמשך, משתדלים לקראת חגים שמתאפשר להגדיל את המערך הזה, וככה אנחנו מגיעים למאות משפחות. אני יכול להגיד על דבר שמאוד יפה שאנחנו עושים בשנים האחרונות, וגם זכינו לעשות אותו לפני 3 שבועות, לקראת חג פסח. אנחנו בעצם מזמינים את הציבור היהודי במערב העיר, להוציא את המוצרים של החמץ, את הדברים הכי פשוטים שיש לכל אחד בבית, פסטה, אורז, כמובן דברים שהם סגורים ובתוקף, וככה אנחנו מאפשרים למאות ירושלמים לקחת חלק בחגיגה של סולידריות, גם להתכתב עם איזשהו משהו במסורת שלנו, שהוא מאוד מוטמע, גם בתפיסה של חבל על האוכל שיזרק, ובעיקר, סיפור יפה שהאוכל הזה מגיע לאותן משפחות במזרח העיר. גם לסגירה יפה של המעגל, אני חושב שבמוצאי פסח, אז גם הרבה שנים כבר מחמוד ואתה ואחרים עושים את הסיבוב של להביא את החמץ הראשון למעגלים שלנו, ליהודים, וגם זה מעדד את המנהג של מימונה ודברים שאנחנו יודעים שיהיו בארצות אחרות, שאז המוסלמים הם הראשונים שמביאים את החמץ הראשון, ונוצר פה משהו שהוא גם מאוד פרקטי, וגם מעדד, אני חושב, תפיסות מאוד חזקות שהיו במרחב הזה, ולצערנו הם היום מאוד נדירות, וכמעט קשה לנו לחשוב עליהן. אני חושב, דרור, שאחד הדברים שאתה מציין פה בצורה מאוד, מאוד נעימה ומאוד פשוטה, קשור למושג קהילה.
אני חושב שאנחנו נוטים הרבה פעמים להסתכל על שני כתבים, להסתכל על צד אחד של צדקה, ושזו הסתכלות מאוד פרטית על אדם בצורה מאוד מאוד ספציפית, מבלי קצת להתחיל להרחיב את התמונה, ומסתכלים על צדק, שזה המבנה של המדינה, ואיפה מקום הממשל בסיפור הזה, ואיך מיד השאלה איך נותנים חכה ולא נותנים דגים. יש קובייה מאוד מאוד ייחודית באמצע, אני חושב שזה קשור גם למעשה של 5-5, 5-5-5-5-5, קרי 5-55, שזה איזשהו ניסיון לתת פה את הדיבור של הקהילה פנימה. זאת אומרת, הקהילה כמקום מסוים שבו אתה אוסף את אותם אנשים שנמצאים מצד אחד במחויבות אחד כלפי השני, מגדילים את המחויבות הזו, ואז המעשה של הצדקה הזו גם יוצא ביחד כפעולה שמנסה לייצר איזושהי אדווה שיכולה להיות שותפה לעוד אדוות שנמצאות בים המעשה הטוב, ולהתקדם כלפי שינוי, אם זה יהיה מדיניות או שינוי תפיסתי חינוכי וכו'. המקום הזה של קהילה, אם אתה יכול לא טיפה לקחת ולהרחיב, לדבר, אולי לספר סיפור מאוד שלקח אותך במקום הזה של המחיש לך, בוודאי יש כמה וכמה כאלו, את המקום הזה של הקהילה שהצלחת ליצור, ולא בעצם העמותה שיצרת. עמותות יש לא מעט, והם עושים נפלא, הם עושים נפלא, אין לי מילה, בכלל צריך להיזהר בימים האלה להגיד מילים רעות. יש לנו רק מילים טובות, להגיד בוודאי על מעשים טובים. אז אני רק רוצה להגיד שהעמותה זה צד אחד, קהילה שמתוך עמותה זה מעשה טיפה לאחר. כן, אני חושב שאתה נוגע בדבר מאוד עמוק ביחס לפעילות שלנו, אנחנו הרבה יותר קהילה מעמותה פורמלית, שבסוף היא עוזרת לנו להסדיר עניינים בעיקר מנהלתיים, אבל אין ספק שהפעילות ההתנדבותית שהיא מגיעה ביחד עם אנשים שקודם כל אנחנו מכירים כבר הרבה מאוד שנים, אז יש כאן אמון, שזה דבר מאוד חשוב, אני חושב, ביחסים בין אוכלוסיות שונות, בטח במצב של קונפליקט קשה וארוך, ויצרנו משהו מעניין, שאותם אנשים שאנחנו עושים גם את האירועים, שאנחנו מבלים ביחד בגן הפעמון, בפארק המסילה, ומכירים כבר את המשפחות, אז יש משהו יותר נוח ונעים, גם אחר כך לקבוע, לעשות פעילות של ללכת למשפחות ולסייע, וגם דברים שהם, כאילו עוד שוב, קומה אחת מעל, קצת נגעת בזה בהקשר של המדינה, הממסד, פתאום גם שאלות של בעיות ניקוז בכפר עקב, כן, שזה לא משהו שלכאורה נמצא על סדר היום שלנו בירושלים, זה חשוב לי, כי אני שומע על אנשים שאני מכיר שמגיעים משם, והם מספרים לי שיורד גשם, לא מדובר על איזה שיטפון. כל פעם שיורד גשם בירושלים בחורף, אז זה מצב נתון שילדים לא ילכו לבית הספר, זה מצב שאנחנו רוצים לתקן אותו. ומתחילים להתגלגל, ופתאום שמגיעה קבוצה של 20 ו-30 חבר'ה לתוך כפר עקב, שזה כמובן דבר שהוא לצערנו מאוד לא מובן מאליו, זה כרוך בכל מיני חששות שיש להם על מה להישען, אבל שמגיעים מתוך היכרות, ורואים את זה בעיניים, ושומעים על דברים שבסוף אפשר לפתור, מדובר על להזיז צינור מפה ומשם, ושיש פה קהילה שמדברת על האינטרס הירושלמי, ולא על האינטרס של בועז שרף בכפר עקב, ופתאום מתחיל דיבור עם גורמים בכירים בעירייה, כולל ראש העיר, אז אפשר להניע תהליכים יותר גדולים ויותר מעניינים, וגם ברוך השם אנחנו רואים שלפחות בחלק מהמקרים, וגם במקרה הספציפי הזה שעכשיו הזכרתי, אז אנחנו יכולים להוביל לשינוי. וזה קורה רק בגלל שיש פה קהילה שהולכת דרך ארוכה ביחד, היא מבינה את המורכבויות ורוצה לגעת בכל מיני מובנים ב, בנפש של האנשים שאנחנו בממשקים איתם. זה לא רק כיוון אחד, זה גם לדבר על תרבות משותפת, גם על שפה, גם על חגים, ובסוף הצרכים היומיומיים שהם מתכנסים, אני חושב, לביטחון תזונתי, לתשתיות ולתחושת ביטחון במרחב. כן. פה אתה יודע, בינתיים תנסה להיזכר בסיפור, אני אתמול שלשום פגשתי בחברה שעובדת כאחות במחלקה האונקולוגית בעין כרם,
ודיברנו איתה, כן, דיברתי איתה, ואנחנו שותפים בהרבה הרבה, יש סיכוי שהיא מגיעה גם כמה פעמים לפעילות של כולם, ואישה מאוד מאוד יקרה, ושאלתי אותה איך מתמודדים עם המצב הזה הנוכחי, בעקבות המלחמה, בעקבות המתח שקיים, איך מתמודדים? הרי את עובדת יום-יום עם אנשים שמגיעים ממזרח העיר, יהודים וערבים עובדים ביחד בתפקידים שונים ומגוונים בבית חולים. והיא אמרה לי את המשפט הבא, אני לא חושבת שהצלחנו ליצור פה באמת קהילה. עכשיו זה דבר מאוד מעניין, כי הרבה פעמים אנחנו נוטים לומר שאנחנו חברים בקהילות בכל מיני מקומות. יש קהילת העבודה, ויש קהילת הזום, ויש קהילת פייסבוק, ויש קהילת בית הכנסת וכו'. אני מנסה לראות איך אפשר באמת את המודל הזה, שאני חושב שהוא מאוד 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 משמעותי ומאוד מאוד מאוד רציני, שהצלחת ליצור בעזרתו של גם המנכ"ל המשותף של מחמוד שחאדה, שיכול להיות שהוא יהיה הבא בשרשרת, נראה מי יישא את הבשורה ב-555, אבל בגדול, איך יוצרים את הדבר הזה, מה הרצפט, אגב, בית חולים, שאפשר ליצור, להניח אותו כדי לאפשר משהו בדומה. אני בטוח שהוא לא יהיה אחד לאחד, אבל דומה. כן, טוב, אז מעניין שאתה מזכיר את הבית חולים, כי באמת, אני חושב שזה דווקא אחד המקומות היותר, בוא נגיד, נכון. סבירים, שאפשר כן ללמוד מהם ולקבל איזשהו כיוון על כן חיים משותפים, אבל אני חושב שאני כאילו מבין למה זה עדיין לא ברמה של קהילה, זה יותר ברמה קורקטית, שזה גם אני חושב דבר גדול בתקופה הזאת, ואגב עשינו הרבה שנים פעילות במחלקת ילדים בהדסה בעין כרם, שזה באמת מקום מאוד מיוחד, שמאמת אותנו עם הדברים הכי כאילו כואבים ויפים של החיים, ששם באמת אתה רואה ילדים ערבים ויהודים וצוות מסור של מורות, שבאמת שם אתה רואה שהדברים האלה יכולים להיות, ושהיינו מגיעים לשם לקראת חגים ועושים פעילות עם החבר'ה של הקפוארה מבית חנינה, ומחלקים, היו תגובות מאוד מרגשות, כי באמת זה משהו לא צפוי, לא מובן מאליו. יש הרבה ביקורים בבתי חולים, אבל לראות צוות משותף של ערבים ויהודים שפונה לכולם, זה עשה משהו, אני חושב, טוב מאוד, גם לילדים, עוד יותר למשפחות ולצוות, אז זה כן כיוונים שצריך ללכת אליהם יותר. לגבי המתכון, זה קשה לתת את המרכיבים ברמה של האלגוריתם, אבל זה ברור שבעולם שלנו זה חייב לצאת מעניין של באמת עבודה ופורמליות, צריך להיות פה קשר שהוא ממש כאילו מקיף 360, לדבר על הדברים, להתערבב יותר, להכיר את המשפחות, להכיר את הצרכים, כי בסוף שיוצאים החוצה ויש לנו לצערנו הרבה דברים שהם לא פשוטים שאנחנו מתמודדים איתם, אתה רוצה לדעת שאתה נמצא בשורה עם הקהילה שלך, שאתה מרגיש שם בנוח ואתה יודע שאחד יגן על השני. כן, זה מאוד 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 מעניין, מאוד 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 חשוב. אני חושב שזה גם צריך לדיוק. הייתי רוצה לפנות טיפה למקום של הדיבור מול הרשויות. הדיבור מול גורמים שאיתם עושים שיתוף פעולה, אבל גורמים שהייתי פחות או יותר אומר זה רשויות, כי אנחנו גם משלמים להם מיסים, ואנחנו מנסים לראות את הפנים שלנו דרך תשלום המיסים ודרך החיים המשותפים שלנו ביחד. אם תוכל טיפה לספר, דרור, על המקומות שבהם נוצרים שיתופי פעולה, ובוודאי שאנחנו חייבים שיתופי פעולה, אחרת הדברים האלה לא יצלחו כמו שצריך שיקרו ויגרמו, ואם תוכל גם פה לשתף על היכולת להוביל איזה באמת דברים גם ברבות הימים למדת על הדרך שצריך להיות בשיחה הזו מול אנשי הרשויות, וגם באמת איך זה עובד בעיר שהיא מיליון, כמו שאמרת, היא כמיליון תושבים בירושלים, ש40% ממנה הם תושבי מזרח העיר. כן, אז באמת אני חושב הסיפור של שיתופי פעולה זה משהו מאוד חשוב בפעילות שלנו, בבשורה שלנו, כי אנחנו ממש במודע חותרים להשפיע על מעגלים גם רחבים וגם כמה שאפשר למעלה, וזה באמת דבר שאני חושב שאנחנו עושים אותו בצורה די נחושה וטובה.
אני אתן דוגמה אפילו ממש מהתקופה האחרונה, מאז תחילת המלחמה, קשר חדש וחשוב שנוצר לנו עם האוניברסיטה העברית. יש שם מסלול שנותן למתנדבים ומתנדבות תמורת 40 שעות של התנדבות, בעצם הכרה בקורס אקדמי של 2 נקודות זכות, וזכינו להכרה הזאת, וככה קיבלנו יותר מ-20, בעיקר סטודנטיות ממזרח העיר, שיש המון גופים יהודיים שיכולים להפעיל, כמו שאתה אומר, דברים מדהימים, אבל סטודנט של מזרח העיר לא היה עד עכשיו מענה, ופתאום קיבלנו כוח עצום, כאילו איכותי מאוד ומחויב, ומתוך הקהילות, שנתן חיזוק מאוד יפה לפעילויות שעשינו גם בהקשר של הסיוע למשפחות, גם פתאום ללכת לבתי ספר ולמוסדות רפואיים בשכונות, להגיד תודה לצוותים, זה היה דבר מאוד יפה שעשינו. אנחנו רואים שהאוניברסיטה מאוד שבעת רצון מהשיתוף פעולה הזה, אנחנו עכשיו מדברים על אירוע גדול שאנחנו נערך אצלנו למתנדבים סביב עיד אל אדחא וחג שבועות, לדבר על הסיפור של חסד בשתי המסורות. זה דבר מאוד יפה שנוצר בזכות, שוב, העניין הזה של הקהילה והתשתית והמתנדבים. בסוף מול עיריית ירושלים, שזה אני חושב הגוף הכי רלוונטי לפעילות שלנו, כי בעצם ההגדרה שלו הוא אמון על כל מה שקורה בעיר שלנו, אני חושב יש התקדמות מאוד מרשימה בשנים האחרונות ביחס להבנה של התפקיד של העירייה מול מזרח העיר. זה כמובן עדיין לא קרוב להיות מה שאנחנו חושבים שצריך. יש פה המון מניעות, אבל זה לא המקום של לשבת על מניעות. אני יכול להגיד, בעניין ההצלחות, הצלחנו להוביל שינוי מאוד גדול בתמיכה עירונית, בפעילות משותפת במרחבים ציבוריים, שזה דברים שאנחנו ממש הראינו מהשטח שיש להם היתכנות, ואז נוסד פורום עירוני של אנשים בכירים בעירייה שמתחילים לחשוב על הסיפור הזה בצורה יותר גדולה, מקומות כמו גן הפעמון, פארק המסילה, תלת המון, הציב, זה נותן הרבה כוח גם לאנשים למעלה, שרובם הם אנשים טובים, שחושבים כמונו שטובת העיר היא שיהיה מענה לכל האוכלוסיות. זה פשוט מאוד עוזר שרואים בעיניים שמגיעים מאות אנשים לאירועים האלה. אנחנו מצליחים יותר להביא גם שוב את חברי המועצה, אנשים בכירים, מראש העיר ודרך סגניו, פשוט לשטח ולשמוע את האנשים, להבין את הבעיות האלה. כמובן, המלחמה לצערנו עצרה הרבה מאוד תהליכים שעבדנו עליהם, אבל אנחנו ממשיכים, אנחנו בדרך כלל פועלים, אנחנו מחליטים, מגדירים מה הדברים שאנחנו רוצים לעשות, ומקווים ומאמינים שאחרי המעשים יימשכו גם הלבבות והרשויות. אנחנו עכשיו לקראת פתיחה של מרכז בתוך מחנה שועפאט, עולה השכונה הכי סבוכה ומאתגרת בירושלים, בהרבה מובנים, ואנחנו נפתח שם בעזרת השם ממש בשבוע מרכז שיהיה בעצם מקום פתוח, בית חם לבני נוער ולצעירים מתוך המחנה, מקום שיהיה מסגרת חיובית שאפשר לבוא, לשתות קפה, לשחק, וגם לתת מעטפת מבחינה רגשית ולימודית, שזה מאוד חשוב, יש שם אחוזי נשירה מאוד גדולים, ואנחנו גם מקפידים, כמו שעשינו במקום דומה בבית חנינא, שהחבר'ה שמגיעים בתמורה למסגרת החיובית הזאת, הם בעצם מחזירים לקהילה ומצטרפים לפעילות שאנחנו עושים, למשל בחלוקה של הסל מזון בקהילות, וככה יש פה איזשהו ווין ווין, ואני חושב שהדבר הזה טוב וראוי שיקבל תמיכה גם מלמעלה. דרור, הייתי רוצה להוסיף עוד שאלה ככה, אולי לקראת ככה סגירה בשליש האחרון של הדיבור. שומעים אותי? לא שומעים. אני שומע, דרורי. אתה כן שומע. אני שומע, כן. שומעים. עכשיו שומעים? יופי. מקווה שמי שצריך לשמוע אותנו ישמע, דרורי. אז רציתי לשאול, באמת, אולי בגלל שרציתי פה לגלוש להיבט טיפה ליותר אישי, אני זכיתי להיות תלמיד של סבא שלך, הרב יצחק עמדי, מהרבנים המובילים והחשובים בשכונת הכורדים של תחילת הווייתה של השכונה ושל מדינת ישראל, אפשר לומר, ערב יום העצמאות, 76 למדינת ישראל, וגם מהבית הזה יצא פעיל חברתי מאוד מאוד רציני, כמה פעילים חברתיים מאוד מאוד רציניים, וביניהם אביך, שעבד שנים עם נוער בסיכון, ואפילו הייתי אומר ייסד שיטה בירושלים, מבחינה תפיסתית, איך צריך להסתכל על העבודה עם
שמעתי חבר שאמר את זה ביתר דיוק, הוא אמר, אל תקרי נערים בסיכון, כי נערים במצב מסוכן, אוקיי? וזה מסביר טיפה ליותר את העניין. אז הייתי רוצה לשאול, גם אם משפט אחד היית אומר ככה על אבא ועל התורה שלו באופן פשוט ולכאורה מנותק, ושתיים, דבר שלקחת משם כדי להמשיך ולסלול לך את הדרך במקום שבו אתה נמצא. כן, אז באמת אם הזכרת את אבא שלי וגם אני חושב את המשפחה, זה דבר מאוד מחזק שיש מאיפה לשאוב השראה וכוחות. בתור ילד אני פשוט זוכר שכאילו חלק מהחבר'ה שאנחנו עד היום איתם, כמו מחמוד, כאן, היו מגיעים, הייתה לזה נראות, וזה לא היה דברים שהיה צריך להסביר, זה פשוט לראות וללמוד מזה. ושוב, בגלל שזה עניין אישי, אז יש משהו מאוד מיוחד, אני חושב, שאנשים שאבא שלי עבד איתם, עכשיו בעצם משותפים שלי, יש פה באמת איזושהי פרספקטיבה, וזה בטח מחזק. אני חושב, מה שלמדתי זה, כאילו באמת אני הקטן בהקשר הזה, זה לא לבוא עם תוכניות עבודה מסודרות וגדולות, אלא יותר להקשיב מה השטח אומר, ואומר שהוא צריך, ואז לעשות איזשהו ניסיון להתאים את זה בשפה שגם תהיה יותר מקצועית, טיפולית, אבל בעיקר היא הולכת עם השטח ומביאה את הקול שבדרך כלל לא מכירים אותו. אתה יודע, לפעמים גם, אני לא יודע אם זו הייתה התחושה שלך, או שמעת כך מאבא, יש תחושה שלפעמים ללכת לבד עם הקול הזה שאתה נושא? כן, כן. אני לא יודע להגיד לגבי אבא שלי, למרות שאני מניח שהוא גם הרגיש הרבה פעמים בודד בכל מיני מערכות, בין אם זה, הוא היה כאילו האינטלקטואל של הפנתרים, שזה שם אותו באיזו עמדה, אני חושב, מאוד ייחודית, וכן, אני מרגיש את זה במובנים, הרבה פעמים שיש איזו בדידות של להיות בין קהילות, לדעת את השפות של פה ופה, אבל בסוף להחזיק הרבה דברים ומורכבויות, זה לא דבר פשוט. לראות הרבה דברים טובים, ומצד שני הרבה דברים שהולכים לכיוונים לא נכונים, וקשה לתווך בין העולמות ובין הגישות האלה, אבל זה חלק מהתפקיד שלנו, לא הבטיחו לנו שזה יהיה קל, זה חלק מהתיקון שדיברנו עליו אולי בתחילת השיחה בינינו, זה חלק מהסיפור בגדול, להחזיק את העולמות האלה, מצד אחד להיות מאוד בודד, כי באמת אנחנו מתעסקים בדברים שהם לא, לצערנו, הם עדיין נחלה יותר של אינדיבידואל, ומצד שני להצליח להביא בצורה נכונה את הקהילה הזאת, את הבשורה הזאת למאות ולאלפים, זה כן משהו שנותן כוח. אני חושב אגב הדבר הזה באמת היכולת לייצר קהילה שבה לפעמים אנשים שווים כמו המנכ"לות המשותפת הזו עם מחמוד שחאדה, שבבדידותם גם הם מרגישים במקומות מסוימים רגע אחד או שתיים בודדים, והמקום הזה לייצר קהילה, אני חושב שהוא מקום מאוד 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 עדין ומאוד מאוד נכון ויפה. הוא באמת גם כן קשור אולי לדקה האחרונה שבה הייתי רוצה שנדבר באמת על המקום של להיות בכמה וכמה עולמות בו זמני. אני חושב שאנחנו יותר מדי מייצרים או דיכוטומיות. והייתי באמת רוצה לדעת על הגליץ' הזה שאתה עושה בין כמה עולמות ואתה מרגיש נוח וטוב ושוחה בהם. כן, אז אני חושב באמת, חשוב להגיד, אני מרגיש באופן אישי בודד, אבל לא לבד, כן, יש לזה הרבה עניינים אצל הרב סולובייצ'יק ואצל אחרים, וזה הסיפור, אני חושב, אולי גם של כונה, לא חשבתי על זה לפני, אבל איך חבורה של אנשים בודדים וייחודיים, בסוף אנחנו לא לבד, ואנחנו מצליחים להחזיק את העניין הזה ולתת כוח אחד לשני. אני יחסית מרגיש מאוד בנוח במעברים האלה בין בית כנסת בראשי, וישר קופצים לסיור במחנה שועפאט, ואני גר בקטמונים, מהחלון אני רואה את המפגש של בית צפאפא, וכאילו, הרבה דברים לי הם מאוד כבר פשוטים, אבל זה רק אני פשוט הלכתי בשבילים האלה, וניסינו לסלול איזושהי גישה גם לאחרים. נותן לנו עוד הרבה זמן, רק להזמין את כל מי שמעניין אותו יותר, להיות בקשר איתנו בכיוון ירושלים, ותודה רבה דרורי.
על הכל תודה, ועל מה תודה שעוד רבה יבוא. לכם.